האם אכן יש קשר בין ישוע למשיח בן יוסף? כתבי הברית החדשה מתארים את ישוע כמשיח בן דוד, אבל גם כמשיח בן יוסף. הוא בא מן הגליל, הוא סובל עוונות, הוא מכפר חטאים, וקם מן המתים. איך הוא יכול להיות? מי יוסף? איך, איך זה יכול להיות? השושלת של בית דוד התמזגה עם שושלת יוסף, בתנ״ך. בת האישה השומרונית, כמו השומרונים, ציפתה למשיח בן יוסף, וכשהיא ראתה את ישוע, היא זיהתה אותו. היא והשומרונים, הם לא חיכו למשיח בן דוד. והוא לא תיקן אותה. נכון. לא, לו, לא, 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 את לא מבינה, אני רק בן דוד. לא. כמו בסיפור של יוסף, אפילו כשאחיו דחו אותו וחשבו אותו למת, בסוף הוא יתגלה עליהם. הוא יתגלה עליהם ויושיע אותם. אז יש לנו תקווה. ברוכים הבאים לפרק... האחרון בסדרה למשיח בן יוסף, סדרה מרתקת. התחלנו, בעצם הסתכלנו על הנושא של משיח בן יוסף בתנ״ך, ראינו שאכן זה, זה בעצם רעיון מקראי, אז עברנו למשיח בן יוסף בספרות חיצונית וראינו שזה רעיון עתיק, זה לא צץ בתקופת הרבנים. אז הסתכלנו על המשיח בן יוסף בחז"ל, וראינו משיח שהוא מאוד דומה, מאוד דומה לישוע בברית החדשה. הוא, הוא, הוא בא מן הגליל, הוא סובל עוונות, הוא מכפר חטאים, וקם מן המתים, פשוט לא יאמין. כן, <laughs> ואנחנו היום מסיימים את הסדרה על משיח בן יוסף בברית החדשה. עכשיו, זה, אני חייב לומר... זאת ההפתעה. זאת ההפתעה, כי בשבילי... גם בשיחות שלנו עם דיוויד מיטשל, האמת שאף פעם לא ניגשתי לברית החדשה בזווית הזאת, אבל בואו נסתכל, האם אכן יש קשר בין ישוע למשיח בן יוסף? כן, אתה יודע, אנחנו רגילים כל הזמן לחשוב ואפילו להגן על העמדה, ש ש ש כמובן שהברית החדשה טוענת שישוע הוא, הוא בן דוד ואין מחלוקת, כן. אבל ישוע הוא גם משיח בן יוסף. זאת באמת הייתה הפתעה. אבל אני חושב שצופים קצת ייכשלו או יתקשו. מה זאת אומרת שהוא בן יוסף? האם זה מטאפורי או אנחנו בעצם מדברים על גנטי? אז זאת, בוא נראה. אז כאילו, כי זה, זאת השאלה, נכון? אז בוא נראה. אוקיי. Okay. אז דבר ראשון, ספרי, הבר, ספרי הברית החדשה מלמדים, שום, בלי ספק. שישוע המשיח הוא נצר לשושלת בית דוד. רואים את זה באגרות של שאול, שהן יחסית מאוד מוקדמות, כן. וכמובן בבשורות. ישוע הוא נצר לשושלת דוד, בלי שום okay, ספק. אוקיי, בסדר. אז הוא... אין על זה ויכוח, שבעצם הברית החדשה מציגה את ישוע כמשיח בין דוד. אז איך הוא יכול להיות... מאפריים, מי כן, מיוסף, איך, איך, איך זה יכול להיות? איך יכול להיות שהוא משבט יהודה וגם מ, מ, כן. בן יוסף? או שהוא בן דוד או בן יוסף, והנה, תראה, נוסף על כך, הברית החדשה מראה שישוע היה מוכר גם כבן יוסף. ומה מפתיע? השושלת של בית דוד התמזגה עם שושלת יוסף, בתנ״ך. בת בתנ״ך. המ... המלך עומרי הוא צאצא של אפרים בן יוסף. עכשיו, המלך עומרי הוליד את אחאב. אחאב הוליד את עטליה. ועתליה נישאה ליהורם מבית דוד. דרך בנם אחזיהו, התאחד זרעו של עמרי עם שושלת שלמה, בן דוד. אז בעצם, משיח בן דוד, כבר, בשושלת הזאת כבר יש את, את, את יוסף. את אז מבחינה יוסף. גנטית, מבחינת הקשר שלו לשבטים, אין בעיה שהוא יכול להיות גם משיח מבית יהודה, מבית דוד, וגם משיח... מבית אפרים? כן, ו, ותשמע, יש, אנחנו חיים בישראל, יש פה, יש יהודים רבים שהם חצי כהנים, חצי יכול להיות משבט אחר. שם המשפחה כהן, אבל האמא או האבא, אתה מבין, האמא לא, מ, לא, לא משבט לוי. זה, זה ברור שיכול להיות מיזוג של, של, של שבטים שונים, שמוצא משבטים שונים. והנה, ישוע השושלת שלו, דוד, אבל גם יוסף, מעניין. כלומר גם יהודה. וגם יוסף. אז עכשיו אנחנו בעצם מגיעים ל, ל, לבשורת יוחנן, והאמת שיש ארבע בשורות, ושלוש הבשורות הראשונות הן בעיקר, הן מאוד דומות. הן לא, לא זהות, אבל הן דמות, דומ, דומות. Mm -hmm. הבשורת יוחנן בעצם ניגש בזווית, בזווית אחרת, מסת... מסתכלת על ישועה. בזווית אחרת, וזה מאוד באור מעניין. באור חדש. באור חדש. עכשיו, אנחנו כן יודעים, גם בחקר המקרא וגם בצפייה של סרטים, שהמבוא של ספר, מבוא של סרט, תמיד מאוד מרכזי לנושאים הבאים. האקספוזיציה של הספר. עכשיו, מה מעניין? יוחנן פרק א', פסוק 45 פיליפוס, פוגש את חבר שלו. שהוא אחד השליחים, יש כאן תגלית. כן, פוגש, מה את, התגלית ח... שלו? הוא פוגש את חבר שלו, את נתנאל. מה הוא, הוא אומר לו? שני ישראלים נפגשים. אוקיי. <אח> הוא okay. אומר לו, תקשיב, נתנאל, אתה לא מאמין. מצאנו את זה שכתב עליו משה בתורה, וכן גם הנביאים. כלומר, מצאנו את זה שהתנ״ך כתב עליו. את ישוע בן יוסף מנצרת, כלומר את המשיח בן יוסף. בן יוסף מנצרת. מנצרת, איפה מהגליל. איפה זה נצרת? מהגליל. עכשיו, אני תמיד התייחסתי, כאילו, אמרתי בן יוסף, אה, זה יוסף שהיה בעצם נשוי למרים. אבל מה, ש, מה שאנחנו רואים פה, במיוחד עם הדגש שהוא בא מנצרת, מהגליל, נכון שכנראה פה יש כאן תרתי משמע, זאת אומרת שפה זה מייחס את הביטוי משיח בין יוסף לישוע. ואתה אומר למרות שהם ידעו שהשושלת שלו, כלומר כמובן שהוא גם בן דוד, אבל הוא בן דוד. והוא בן יוסף, ודרך אגב, מצאנו מצא את זה שכתב עליו משה בתורה והנביאים. כן. כלומר, מסתמכים על התנ״ך. ואגב, מאוד מעניין שכבר בפרק ב' של יוחנן, האות הראשון, הראשון שהוא עושה, הנס, זה, זה בעצם מים ליין כן. בגליל. בגליל. עכשיו, הוא מה... מתגלה בגליל. בגליל, ממש. עכשיו, מה שעוד מחזק את הטיעון של ישוע בן יוסף, זה בעצם אזכור למשיח בן יוסף, בעצם... בא... זה אינטראקציה מדהימה שיש לישוע לי עם אישה... אישה... השומרונית. אישה שומרונית. אוקיי, עכשיו, תקרא את הפסוקים. אני קורא מיוחנן ד' כיוון שהיה צריך ישוע לעבור דרך שומרון, הוא בא לעיר בשומרון, שכם שמה, על יד חלקת השדה שנתן יעקב ליוסף בנו. אוקיי. והנה, פסוק שבע. באה אישה משומרון לשאוב מים, ועכשיו יש לנו אינטראקציה בין אישה... מי היו השומרונים? השומרונים? מי הם? יש מחלוקת... לדעת חז"ל, הם כאילו פרשו מהיהדות. אבל מאיזה שבט הם? אבל הם מצאצאים ליוסף, הם בני יוסף, בני אפרים. הם מהמלכות הצפונית. בדיוק. והם, נכון? וחוקרים, מזהים אותם. לפחות השומרונים האמינו שהם בני אפרים, שהם בני יוסף. ותגיד, האם הם מאמינים גם, כאילו, בתנ״ך או רק בתורה? כנראה שרק בתורה, למרות שגם על זה יש ויכוח. אוקיי. Okay. יש ויכוח, אבל כנראה שהאמינו... בתורה הם בטוח האמינו. אבל בנביאים וכתובים, יש על זה יש ספק. יש על זה ספק. עכשיו, בכל מקרה, אישה 아יבה, החוקרים מעידים שהייתה איבה בין היהודים לשומרונים, וגם בשורת יוחנן אומרת, האישה הזאת מופתעת, היא אומרת, אומרת לישוע, איך זה שאתה יהודי ואתה מדבר איתי, לא רק שאני אישה, אני גם כן. שומרונית ואתה מדבר איתי. כלומר, היא בעצמה הופתעה שישוע יהודי מדבר איתה. אוקיי, אז בואו נמשיך, לא נמשיך את השיח. בואו אני אשמח לראות. אז באה אישה משומרון לשאוב מים, אמר לה ישוע, האמיני לאישה, כי תבוא שעה שלא בהר הזה ולא בירושלים תשתחרבו לאב. אתם, השומרונים, משתחווים למה שאינכם מכירים. אנחנו, היהודים, משתחווים למה שאנחנו מכירים, שהרי הישועה מאת היהודים היא. אולם תבוא שעה, ועתה היא, שעובדי האל האמיתיים ישתחוו לאב ברוח ובאמת, כי עובדי אל כאלה מחפש לו האב. האלוהים הוא רוח, והעובדים אותו צריכים לעובדו ברוח ובאמת. אמרה לו האישה, אני יודעת שיבוא משיח, כשהוא יבוא... הוא, הוא יגיד לנו את הכל. ואז הנה הפואנטה, אמר לישועה, אני המדבר אלייך, אני הוא. אז רגע, רגע, חשוב פשוט לעצור פה, כי אנחנו יודעים בפסוק 39, המון האמינו בו. שומרונים רבים כן, האמינו בו. כן, אבל גולן, חשוב לעצור פה ולחשוב על מה שקורה, ממש. אי והשומרונים, הם לא חיכו למשיח בן דוד. לא, לא למשיח בן דוד. יש, הם קוראים למשיח שלהם טהב. נכון. אוקיי, okay, או טהיב. והם האמינו שהמשיח הוא מאפרים, הוא בן יוסף. כן, כי הם האמינו שהם בעצמם הם בני יוסף, אז הם ציפו למשיח בן יוסף. אז מובן, כשהיא אומרת, אנחנו מאמינים שהמשיח יבוא ויגלה לנו את הכל, היא לא מדברת על משיח בן יוסף, בן דוד. נכון. על איזה משיח היא מדברת. בן יוסף, כלומר... וישוע היה יכול להגיד... את לא מבינה, את לא יודעת, אתם מחכים למשיח שהוא לא נכון. אין משיח בן יוסף, אני משיח בן דוד. אבל מה הוא אומר לה? אני הוא. אני הוא. אני גם המשיח, לא רק מבית דוד, אני משיח... בן יוסף. אז זאת אומרת, היא ציפתה, האישה השומרונית, כמו השומרונים, היא ציפתה למשיח בן יוסף, וכשהיא ראתה את ישוע, היא זיהתה אותו ו... כמשיח בן יוסף, והוא לא תיקן אותה. נכון. הוא לא, אמר לא, לה, לא, לא, את לא מבינה, אני רק בן דוד. לא. זה מאוד מעניין שהדגש החזק, גם בבשורת יוחנן על הגליל, ויכול להיות שבשורת יוחנן דווקא נכתב, נכתבה ליהודים מהגליל, כדי בעצם להדגיש שישוע הוא בן... יוסף. כן, הוא, הוא בא גם אליכם. בדיוק, בדיוק. אז הנה, בוא נראה. המשיח של השומרונים. אוקיי. Okay. אז הנה, שוב, חוקרים, לא אנחנו. חוקרים שחקרו את השומרונים היטב. השומרונים האמינו כי הם צאצאי אפרים בן יוסף. זה פרופסור מנחם מור. דבר נוסף, השומרונים לא האמינו במשיח משושלת דוד. Okay. כלומר, האישה השומרונית... לא העמידה במשיח בן דוד, והיא עדיין האמינה שישוע הוא המשיח. וכל הכפר! ו... נקודה נוספת, השומרונים ציפו למשיח בדמותו של יהושע בן נון, צאצא של אפרים, בן יוסף. כלומר, השומרונים ציפו למשיח בן יוסף. לפיכך, אם האישה השומרונית האמינה בישוע, ודאי סברה כי הוא משיח בן יוסף. כלומר, זה משום שהיא האמינה במשיח בן יוסף שהתגשם בישוע. וגולן... עוד פעם, חשוב לומר, ישועה לא... הוא אומר, אני הוא. הוא לא מכחיש. הוא לא מתכחש. הוא לא מתכחש לקשר שלו בין משיח, בין יוסף, ולעצמו. אגב, השומרונים היו דחויים, מבינה המשיח משיח בא גם עבור הדחויים, גם עבור הנחשלים, גם עבור החוטאים. אמן? מדהים. והנה, קטע נוסף מיוחנן י"ט, אנחנו עדיין בבשורת יוחנן, ושם יוחנן מצטט מזכריה י"ב. למה זה מיוחד? ולמה חשוב? כי הראינו, שאותו את אשר דקרנו, כן? זה את אשר, הביטו אליי את אשר דקרו, ראינו שה, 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 שהרבנים מתייחסים לפסוק הזה כפסוק שמדבר על משיח בן יוסף, ויוחנן מצטט את זכריה י"ב על ישוע. וחשוב גם לציין שיוחנן בין ארבע, ארבע בשורות, הוא היחיד שבעצם מצטט את הפסוק הזה נכון. בצליבה. זאת אומרת שזה דווקא מציין את הנקודה ומדגיש את הנקודה שיוחנן רוצה להציג את ישוע, לא רק כמשיח בן דוד, אלא גם משיח בן יוסף. והוא עושה את זה פעמיים, גם בבשורת יוחנן י"ט, ותכף נראה גם בחזון יוחנן. והנה הוא כותב בי"ט 36-37. הדברים האלה... הראו כדי שיתקיים הכתוב ועצ... ועצם לא תשברו בו. עצור פה, עצם לא תשברו זה בו. זה שמות י"ב. <laughs> זה פסח, כן. חודש ניסן. ניסן, שחז"ל בעצם דיברו על הסבל והסבל וה... של המשיח בחודש ניסן. וזה הפסח, אתה זוכר שראינו כן. גם בספרים החיצוניים. נכון. זה הפסח האלוהים. הנושא הזה פה בבשורת <laughs> יוחנן. ועוד כתוב אחר אומר, והביטו אליו. את אשר דקרו. אז הנה יוחנן מצטט, וחזון יוחנן, שוב פעם, הספר האחרון בב... בברית החדשה, יוחנן שוב פעם מצטט, מזכריה. הנה הוא בא עם העננים, ישוע, בא עם העננים, כל עין תראה אותו, גם אלה שדקרו, ויספדו עליו כל משפחות הארץ. כן ואמן. <אז> מדהים. ועכשיו, הקטע, הקטע נוסף והאחרון, מהאיגרת של שמעון, האיגרת של שמעון קיפה, איגרת פטרוס אה, הראשונה, פרק ב', 21-25, ופה שמעון מצטט, בעצם מצטט מישעיהו נ"ג. עכשיו, למה, למ, תגיד, מה הקשר בין ישעיהו נ"ג למשיח בן יוסף? משיח מעונה, משיח שסובל חטאים, משיח שקם מן המתים, זה בדיוק הקשר. והנה, תראו, אני קורא מפטרוס א', פרק ב', 21-25. אכן לזאת נקראתם, כי גם המשיח סבל בעדכם והשאיר לכם מופת, כדי שתלכו בעקבותיו. הוא אשר חטא לא עשה, ולא נמצאה מרמה בפיו. אשר חרפו, ולא השיב חירוף. סבל, ולא איים. כי מסר דינו לשופט הצדק. הוא אשר את חטאינו נשא בגופו על העץ. כדי שנמות לגבי החטא ונחיה לצדקה. אשר בחבורתו נרפא לכם, כי הייתם כצאן עובדות. אך עתה שבתם אל הרועה השומר את נפשותיכם. שוב, מצטט בעצם מדרש של ישעיה נ"ג על משיח בן יוסף. ואתה יודע, גולן, אפרופו, אנחנו בעצם מדברים על משיח בן יוסף, ויש הרבה התייחסות. למשיח בן יוסף בתקופת מלחמת גוג ומגוג. ועכשיו אנחנו לא אומרים שאנחנו כרגע במלחמת גוג ומגוג. יכול להיות שאנחנו בתחילתה אולי. או... אני לא יודע, yeah. אבל זה ברור שיש דיבור על אחרית ימים. הדברים סביבנו, הגל של אנטישמיות, מלחמה, האיומים והמלחמות, ובעצם אנחנו מדברים על נושא שהוא כל כך מנחם, ש... עם כל הקושי ועם כל האתגרים, שאנחנו בעצם מסתכלים על, על, על דמות אחת, דמות אחת שאכן הקריבה, ישוע הקריב את החיים שלו עבור... בעד העם, עבור החטא שלנו. עבור אחיו. עבור אחיו, ואפילו כשאחיו דחו אותו וחשבו אותו למת, זה לא משנה, הוא בכל אופן אהב אותם, מסר את עצמו באדם, ובסופו של דבר, כמו בסיפור של יוסף, בסוף הוא יתגלה עליהם. הוא יתגלה עליהם, ימלוך ויושיע אותם. אמן. אמן? אז יש לנו תקווה. אמן. אז... שוב, אפשר עכשיו בעצם לסכם את הסדרה כולה ולומר שבניגוד לדעה הרווחת, אפילו למה שאנחנו חשבנו, משיח בן יוסף אינו המצאה רבנית מאוחרת. אנחנו בטוחים עכשיו שכנראה שהרבנים לא המציאו את הדמות, <אז> הדמות הזאת. כנראה, <הזאת, אז> הם לא. <אז> <אז> הם לא. <אז> הם לא המציאו. הם כמובן האמינו במשיח בן יוסף, אבל הייתה להם סיבה טובה. <אז> נכון. קראינו שהתנך, הספרות החיצונית והברית החדשה מגבה את הדעה הזאת של משיח בן יוסף. כבר במקרא... אפשר למצוא ציפיות למשיח שיבוא בדמותו של יוסף, בדמות בן אהוב לאביו, שניתחה על ידי אחיו, הם לא מזהים אותו. וכל אותה עת הוא, הוא בעצם חי למענם, הוא מושיע אותם, מולך. וראינו גם דוד, מקביל ליוסף. בדיוק. הנה, התקווה למשיח בן יוסף, בא לידי ביטוי, ראינו בספרים החיצוניים, ומגילות קומראן. משיח בן יוסף מתואר בעשרות מספרי התושבא במדרשים, בתלמוד. החל בתלמוד ובמדרשים וכלה בספרות הקבלה על כל פרשניה, כלומר בספרות המיסטית. אי אפשר להתחמק מה, מהדמות הזאת בספרות חז"ל, זה לא איזה... טוב, הוא מופיע בשניים-שלושה מדרשים. הוא מופיע בלי סוף. מדהים. כי, כי חז"ל לא יכלו להתעלם ממנו, בצדק. כן. כתבי הברית החדשה, אפילו כתבי הברית החדשה, מתארים את ישוע כמשיח בן דוד, כמשיח שיהיה כמו כהן, אבל גם כמשיח בן יוסף. אז לאור המקורות היהודים לעיל, לאור כל המקורות היהודים האלה, מתבהר תיאורו של משיח בן יוסף. הוא בא מן הגליל, סובל את חטאי ישראל, מת מחוץ לירושלים בידי אויבים זרים, קם מן המתים. אפשר להגיד, קם מן המתים, לפי חז"ל, הוא קם מן המתים על ידי משיח בן דוד. אבל אני הייתי אומר, הוא, הוא מת כשור, כבכור שורו, והוא קם כראם, קם למלוך. וואו, אמן. אמן. אז אפשר לסכם את הכל ולומר... גולן, להאמין בישוע כמשיח בן דוד, כמשיח בן יוסף, זה דבר הכי יהודי שבעולם. את יודעת מי אתה מזכיר לי? את פרופסור ישראל קנול כי הוא סיכם, תשמע, הוא, הוא ראה את המקורות לנגד עיניו, והנה, אני רוצה לקרוא לך עוד שני ציטוטים מפרופסור קנול משעה שהאל המקראי צויר כמי שמצטער וסובל בצער עמו, נפתח הפתח לתיאור משיח בעל מעמד מעין אלוהי הסובל ומצטער. מכאן משתמע כי הדיוקן של האל הסובל עם עמו הופיע בתוך המסורת היהודית עוד קודם הולדת הנצרות. משעה שהתקבל הרעיון כי האל עצמו סובל ומצטער בצער עמו, אפשר היה לייחס סבל כזה גם למשיח בעל מעמד אלוהי. שמע, זה פרופסור דתי שמדבר על משיח בעל מעמד אלוהי. ובספר אחר הוא אומר, הדובר, והוא מתייחס למגילת סרח היחד מקומרן, הדובר של אותה מגילה מתאר עצמו כדמות אלוהית, והוא מתפאר ואומר, מי כמוני באלים. ראיית המשיח, או המלך של אחרית הימים כדמות בעלת סגולות אלוהיות, מצויה במקרא. ישעיה משתמש בהקשר זה בכינו, בכינוי אל גיבור. ירמיה אומר כי המלך של אחרית הימים יקרא אדוני צדקנו. הדובר מתאר עצמו כבעל ייסורים, נבזה, חדל אישים. הדמות המתוארת משלבת בתוכה תווים של אל, מלך משיח ועבד סובל. הצירוף של דמות בעלת סגולות אלוהיות ומלכותיות הנושאת בעת ובעונה אחת צער ובוז, וממאפייניו המובהקים של המשיח ישוע. פרופסור דתי מהאוניברסיטה העברית, אתה, אתה קולט? זה בלתי נתפס. ואתה יודע, עכשיו אני נסיים ופשוט נאמר, אני מאוד מתנחם בעובדה שיש לנו משיח שמזדהה איתנו כעם דחוי. הוא מזדהה עם הסבל שלנו. אמן. אבל לא רק שהוא מזדהה, הוא גם לקח על עצמו את הסבל. את החטא. את החטא, כדי בעצם להרוג את יצר הרע. את יצר הרע. הרע. לשים Amen. סוף Amen. למוות. אמן. אמן. תודה, גולן. תודה.